לעשות סתם או שעדיף לא לעשות בכלל? אני ספציפית בסיטואציה הזאת מדבר על מתאמנים יחסית מתקדמים, שכבר הם מתאמנים די הרבה זמן, וזה לא משנה שוב, פאורליפטינג, וייטליפטינג, קרוספיט, בודי בילדינג, לא משנה איך נסתכל על זה. לא על אנשים מתחילים שצריכים להתרגל לעובדה שהם מתאמנים, לא על אנשים שמתחילים, לא על אנשים שקשה להם להכריח את עצמם להתאמן, לא, אני מדבר על החבר'ה שמתאמנים קבוע, לא יכולים להעביר יום בקלות בלי אימונים, מתאמנים באיזושהי תוכנית כנראה, מסודרת או לא מסודרת, מתאמנים מתקדמים עם ניסיון. ועל הסיטואציה של איך בתכלס פחות או יותר נולד ג'אנק ווליום, ואיך לדעת אם אתם עושים ג'אנק ווליום, ואם אתם ספציפית תקועים עכשיו בסיטואציה שאתם עושים מלא ג'אנק ווליום או מעט ג'אנק ווליום, ואולי כדאי להפסיק. דמיינו לעצמכם את המתאמן שנגיד בפאורליפטינג עושה את הסקווט שיש לו באותו יום, מבסוט, עושה את הסקווט, משקיע, ואז אחרי זה יש לו טיפה תרגילי המסטרינג, אולי במכשירים, אולי טיפה תרגילי גלוט, והוא סוג של עובר עליהם, סוג של עושה אותם בלי יותר מדי השקעה בתנועה, אולי אפילו עם כזה תנופה טיפה רק בשביל להשלים חזרות, בלי יותר מדי התמקדות בשריר המטרה, בלי יותר מדי לחשוב על איזה משקל הוא שם, כל מיני דברים כאלה. דמיינו לעצמכם את הווייטליפטר שעשה את הסנאץ' ואת הקלין אנד ג'רק, ועכשיו יש לו איזשהו תרגיל טכני, שהוא גם פשוט עושה אותו, אפילו לא חושב על מה התרגיל הטכני הזה מנסה בתכלס לתקן או לעזור לו בו, לא נותן את הדגש הטכני הספציפי לתרגיל הטכני, אלא פשוט עושה אותו כדי לסמן וי וממשיך. דמיינו לעצמכם את הקרוספיטר שפשוט עושה מתקון, כי סתם, עשה גם קצת אולי כוח בהתחלה ונהנה מזה, ואז יש לו איזשהו מתקון, והוא לא באמת חשב על מאחורי על איך אני אעשה את המתקון, ולמה אני אעשה אותו ככה, ומה אני מנסה לעשות במתקון, אלא פשוט עשה את המתקון. או הקרוספיטר שכן אוהב לעשות את המתקונים, ועשה את המתקון, והשקיע במתקון, וקרא את התחת, ואז יש לו קצת תרגילי עזר מסוימים, שהם כן חשובים לו, הם לא סתם שם, או כן חשובים לתוכנית שהוא עושה, אבל הוא גם בא ועשה אותם סוג של בלי להשקיע, בלי לחשוב על המשקל, בלי שזה באמת יהיה סוג של מאתגר או קשה, פשוט לסמן וי. האם במקרים כאלה היה עדיף לא לעשות אותם בכלל, או שזה סבבה לפחות לסמן עליהם וי? כאילו מה היה עדיף, לא לעשות אותם בכלל מלכתחילה? ברור שהכי עדיף זה יהיה להשקיע בהם, לעשות אותם כמו שצריך, אבל נגיד וזה לא קיים, נגיד במקרה הזה זה לא יקרה כי לבן אדם לא אכפת, אז האם שווה לעשות אותם בכל זאת כדי לסמן איזשהו וי, או שבמקרה הזה כדאי לא לעשות אותם בכלל? סביר להניח שכדאי לא לעשות אותם בכלל, כי במקרים הספציפיים האלה, כל הנפח הנוסף הזה הופך להיות לג'אנק ווליום. וג'אנק ווליום זה בתכלס נפח שכן תורם לה באיזושהי כמות מסוימת, במיוחד אם זה קורה הרבה ומצטבר, לעייפות. זה כן תורם לעומס, כאילו הגוף עדיין מקבל איזשהו עומס, המפרקים, השרירים, המערכת, אבל לא נותן שום בוסט לפרפורמנס, זאת אומרת לא, בתכלס לא משפר שום דבר. זה פחות או יותר ההגדרה שלי לג'אנק ווליום. אז לעשות מלא דברים שבתכלס כן הייתי צריך להוציא עליהם אנרגיה, כן היה איזשהו עומס, אולי לא עומס פסיכי כי אני לא כל כך השקעתי בדברים האלה, אבל עדיין איזשהו עומס שמצטבר לגוף, זמן שהתבזבז, תוששות שצריך כאילו באיזשהו מקום, זה עדיין משפיע על זה שאני צריך לנצל יותר משאבי תוששות בשביל להתושש מהדברים האלה, איך שאני מסתכל על זה. ואז לדעתי במקרים כאלה, אז כבר עדיף היה לא לעשות, ולא להגיע למצב שאני מעמיס עוד אקסטרה על הגוף, ופשוט להיות פרש יותר לסשן הבא, ולעשות את הדברים שאני כן חשוב לי לעשות אותם. וזה בהנחה כמובן שעדיף, ויהיה הרבה יותר טוב, שהבן אדם הזה יבין שהאקסטרה דברים האלה שהוא צריך לעשות הם חשובים, ולהשקיע בהם, ובשביל כן לראות מהם איזושהי תמורה, ואשכרה להשתפר,
כמובן, אבל ספציפית בסרטון הזה אני לא רוצה לדבר על הסיטואציה הזאת, אני רוצה לדבר על הסיטואציה של אם כבר לא משקיעים בזה, אל תעשו את זה. כי סביר להניח שזה ייצור אפקט הפוך ממה שאתם כנראה חושבים שזה ייצור. בדרך כלל אנשים חושבים, טוב, אם אני אסמן על זה וי, זה ייתן לי משהו. כן, זה ייתן אקסטרה אומס. זהו. אז כן, זה ייתן אקסטרה משהו, אבל לא האקסטרה הזה שאתם מחפשים. ואז עדיף יהיה פשוט להגיע להסכמה עם עצמכם של אוקיי, אני גם כך הולך לעשות את זה סתם, גם כך אני לא באמת הולך להשקיע בזה, אז נעזוב את זה. ואם יש לכם מאמן, אז אולי פשוט לדבר איתו, תשמע, יש את כל התרגילים אקסטרה האלה, ואני לא משקיע בהם, אני עושה אותם סתם. אפשר יהיה כנראה למצוא דרכים טובות יותר לאן לבזבז את האנרגיה ואת הזמן הזה, ועדיין איכשהו להגיע לאיזושהי דרך שבתכלס תועיל לכם. גם אם זה לא הכי אופטימלי, אנחנו אפילו לא מתעסקים בסיטואציות הכי אופטימליות, זה תמיד למצוא את הדרך שייתן את הכי הרבה תמורה. אז אל תעשו סתם, עדיף אל תעשו בכלל, ותעשו מה שאתם כן אוהבים לעשות פשוט יותר, בצורה הגיונית כמובן. וחשוב לציין שיהיו מקרים שבהם כן יהיו אלמנטים שגם אם אתם עושים סתם, יכול להיות שעדיין עדיף לעשות אותם. אבל זה מקרים מאוד ספציפיים, כאילו לדוגמה, אם יש לי איזשהו אטלט כוח, ואני רוצה טיפה לשפר לו, או לתחזק, או לשפר לו טיפה את המערכת האירובית, ספציפית כי כרגע אני רוצה לתת לזה טיפה דגש, ואני שם לו איזה פעם, פעמיים בשבוע, שוב, איזשהו אירובי קליל, 20-30 דקות, והוא סוג של עושה את זה סתם, אז זה בסדר, כי גם הכוונה הייתה מלכתחילה בסיטואציה הזאת שהוא סוג שלי יעשה את זה סתם, כי ברור לי שהוא יעשה את זה סתם, כי זה פשוט אירובי קליל, רק לעלות את הדופק למשך 20-30 דקות. אז שוב, צריך להבין מתי, איך ומה, אבל לפעמים גם דברים נרשמים באיזשהו מקום, בהבנה שהבן אדם אמור לעבור על זה בחפיף ובסתם. אבל זה קצת יותר ספציפי וקצת יותר ממוקד, אפשר לדבר על זה בפעם אחרת, אבל פה אני ספציפי מדבר על כל מיני assistance lifts, accessories, תרגילים טכניים, תרגילי מוביליטי כאלה ואחרים, חיזוקים, איך שלא נקרא לזה, מתקונים, וזה משהו שבאמת קרוספיטרים פשוט נופלים בדברים האלה המון, פשוט עושים הרים של מתקונים על גבי מתקונים, ללא שום כוונה מסוימת, פשוט סתם מתקונים לגבי מתקונים, אין איזושהי כוונה מאחורי המתקון, אין איזושהי מטרה ספציפית באותו רגע של איך אני משלים את המתקון הזה, וזה לא שאני, נכון שלפעמים יהיו מתקונים שיש מאחורי מטרה ברורה לעין, ונגיד אם מישהו רושם איזושהי תוכנית קרוסית בדרך כלל, זה יהיה הסיטואציה, כי אנחנו מנסים לשפר איזה שהם מין דברים, אז בדרך כלל שבן אדם עושה תוכנית מסודרת, בדרך כלל גם המתקונים כביכול ייראו, יהיה להם ויזואלית מטרה ברורה. ומי שעושה סביר להניח שמבין לפעמים סוג של אינטרוולים של מתקונים עם איזושהי מטרה ברורה, אולי איזושהי מכוונות מסוימות, איזושהי גדילה של כמות חזרות או ירידה של כמות, יש מטרות שפשוט קשה לדבר עליהם כי יש כל כך הרבה, אבל ויזואלית רואים שיש איזושהי מטרה מסוימת מאחורי המתקון, זה בדרך כלל בתוכניות מאוד ספציפיות, כאילו מאוד, לא נכון, לא מאוד, פשוט תוכניות עם מטרה מסוימת, אבל יהיו אנשים שפשוט עושים מתקונים כי הם אוספים אותם מכל מיני מקומות, ואז הם ראו מתקון מגניב הם עושים, ראו מתקון מגניב הם עושים, ואז הם אוספים מכל מיני מקומות מתקונים ועושים איזה 5 מתקונים באותו יום. אפילו בסיטואציה הזאת אפשר פשוט לחפש מטרות ספציפיות לאיך אני הולך לעשות את המתקון הזה ולמה, אם יש לי חולשה ספציפית והיא נמצאת פה במתקון, איך אני הולך לתקוף את החולשה הספציפית שלי כאן ולמה, ולא לעשות סתם כדי לסמן וי, כי הסתם הזה לא נותן כלום. לבוא ולעשות מתקון וזה הגדרה קיימת בחצי כוח כי אני עייף ממה שהיה לי אתמול, אז אולי עדיף לא לעשות את המתקון, כי אתה תהיה עוד יותר עייף, אתה תמיס על עצמך עוד יותר, אתה עייף, אתה יודע שאתה לא יכול לעשות את העבודה היום, את המתקון, לא את העבודה, כי אז זה כנראה באיזושהי תוכנית מסודרת, אלא אתה עייף, הגעת לאימון כי אתה לא יודע מה זה לא להתאמן, מצאת איזשהו מתקון מגניב, אתה מבין שאתה לא הולך לעשות אתה מבין שאתה לא הולך לעשות את המתקון הזה כמו שצריך, ואתה הולך לחפף אותו לחלוטין,
פשוט תעלה על חתירה אופניים איזה חצי שעה. סוף את המתכון. סתם עוד עומס שיצטבר ולא יועיל.